מה קורה חברים? זה הגנג סלי שלכם, מתן גול. והיום אנחנו הולכים לשחק בשני משחקים חדשים שהורדתי, בודי בסטרד וספלסטיק סלאפסטיק, כאילו כפה. אוקיי, סלאפסטיק ספייטר. והולכים להתחיל במשחק. אני די אוהב אותו, אבל מי שקטן ולא אוהב לראות דם, שלא יצא לסרטון הזה. ויוטיוב, אל תחסמו לי את הסרטון, כן? אני אנסה לטשטש את זה בעריכה. כי אני לא ממש יודע לערוך טוב, אבל אני אנסה. טוב. אז מי שמכיר את המשחק, שיגיד בתגובות, שיגיד בתגובות בודי בסטר. ושיגיב בתגובות איך קוראים לו שאני אשחק איתו ביחד. סבבה? יאללה, בואו נחשוב על הסקין שלי. הנה הסקין המתוק שלי. יאללה, בואו נמשיך בסטורי שלי. מה זה? מה זה? יש לי פרקטיס, סבבה. אני כבר מיומן, אני מייש לכם. אף אחד לא יכול, אני מיומן. אני סנופ דוג. או, דיין. עכשיו אין הרבה דם כי עשיתי של עצמות, אבל אם אני לא... אוקיי, בכללי אם לא היה של עצמות הייתי אמור לקרות לו את הראש והיה מלא דם. אז אני אשאיר אלה בלי עצמות בשביל ש... אני אשאיר כאילו על העצמות שלא יהיה הרבה דם. ולהספים. שיט, הוא חזק, אבל גם פה עדיין, כמו שאתם רואים, יש דם. הנה, אפשר לראות את השחור, זה כאילו הדם. או, שיט, הוא חזק. תמות. אני לא יכול, זה של העצמות, הוא חזק. אכל לי אצבע, אם הייתם יכולים לראות איך הם עושים האצבע, היא מלא. אכל לי אצבע. לא תדקור אותי בראש. מת, איזה תותח אני... לא, מה? רק שתי כוכבים? איך זה לא סוף? טוב, בוא נעבור מהאתגר. אוקיי, חברים, תהיו מוכנים עכשיו. אתם לא טובים, תודה, אבל... הנה, ראיתם? כבר יש דם. עכשיו יש לי דרך להרוג את המשחק מהם. מה? אתם ראיתם את זה חברים? איך הוא כל כך חזר? מישהו יכול להסביר לי? אושיט. המשחק הזה לא הולך ממש טוב. אני די הולך למות עוד מה.
שאתם רואים כמה טעם יש לי על הפרצוף. יוטיוב, אם אתם רואים את הסרטון הזה, אני עזרתי. תראו. אוי, אני באמת מצליח אותו. מצאתי שיטה. תראו, זה ענק, אני לא יודע. יש! לא פערי מילה שאני התחלתי כזה, אז... זה כל הסרטון היום, אם אתם רוצים עוד חלק של זה. המטרה של היום היא לפחות 10 לייקים, סומך עליכם. אם אני אגיע לזה, אני לא אעשה עוד חלק, אבל אני אעשה עוד סרטון של סרטים אחרים. אז יאללה, ביי.